למה אני שואל? כי יש פה שיר שהוא מעולה לתרגילי נשימה, לנשום לשאול. לא למי שהולך לתל אביב, אבל... מוזמנות להצטרף, תודה. יום ראשון בבוקר והיא מתעוררת, כוס קפה אחת ובשמלה יפה היא תקופה סוגרת, אבל את הכוס תמיד לשתות גומרת רק בבית קפה. עם אורחת עוד עם סומק בת חיים, בושם קל מאוד, היא מהדקת חגורה על המותניים, שכולם היטב ירגישו כמה שהגוף הזה יפה. מסתכלת ביומן לראות אם יש פגישה, אולי הבוקר התוכנית שלה תהיה מעט פחות קשה. עיתונאי אחד צלם אחד כתבת של אופנה. חברים עוברים לשאול אם היא בסדר, שואלים איך זה לגור אישה אחת לבד על עמודים בחדר. היא יודעת מה הם מבקשים, מבינה. אבל בסוף היום כשרק היא לבד את התריסים סוגרת, אין לה מסכות, אין לה אף אחד, איזה להיות אחת מהבוהמה. מחייכת לכל גבר על הקל גבוה, כל פרצוף חשוב יכול לגשת ואיתה לקבוע, יש עוד בבוהמה אלפים כמוה מחפשים כוחה. כל דבר שהיא לובשת תופנת לי בכוח, לפעמים רוצה לבכות או סתם מכאן פשוט לברוח, אבל הבוהמה זה קרוב ונוח ושלה עכשיו. מסתכלת בעיתון לראות אם היא הופיעה במדור הרכילות מנה קטנה שלה לשים מפיח, אבל כמו כולם עדיין ניח שהיא שכחה. עוד אחד ניגש מרגיש באיזה דרך היא שוב מחייכת, החמות תמיד נקבע שלנו ממש מוקדות, לא יודעת למה אבל היא מוכרחה. אבל בסוף היום שרק היא לבד את התריסים סוגרת, אין לה מסכות, אין לה אף אחד, איך זה להיות אחת מהבוהמה. תירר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 rrrרrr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